שלום, שלום לכם, ערב טוב. אנחנו היום במדיטציה של היום ה-17, והערב נמצאת איתנו נועה פלד. נועה היא אומנית רב-תחומית שמחברת רוח ואדמה, חוקרת ומלמדת את חוכמת המרחב והזמן של המאיה, יוצרת ספרי יומן המאיה, מעבירה מפות אישיות, ייעוץ וטיפולים שמאניים, ומאפשרת צמיחה לילדי האור דרך חוגי אקולוגיה יצירתית לילדים. מעבירה את שפת האור דרך השירה שלה בפורטוגזית ובערבית, ובעברית, סליחה. אני יכול לספר לכם שהיא חזרה לא מזמן ממסע הופעות מטורף בדרום אמריקה. יש לה דיסק נפלא, וגם החוגים עם הילדים, יש שם משהו יוצא דופן שקורה מהיכרות אישית. ערב טוב, נועה. יש בינינו קצת דיליי גם, כן. תודה. אני מקווה שהסאונד יהיה לנו טוב לכל הערב, ובבקשה, נועה, אנחנו נעבור אלייך ולמדיטציה, ואני אציג פה את צוות האור ברגע שנידרש. תודה, עמרי. גם על ההזדמנות, שלום לכולם. אז אני אעבוד אתכם היום במדיטציה עם המידע המקודש של המאיה. חוכמת המאיה מדברת על כך שהחל משנת 2013 אנחנו ביחד יוצרים פה עולם חדש שהוא מאוד שונה מהעולם שהכרנו עד היום בכדור הארץ. החזון הוא שלום, עולם של שלום, עולם של שלווה, של שיתוף פעולה, שפע, כשהראשי תיבות של שפע זה שיתוף פעולה עכשיו, עולם של אמת, של אור ושל אהבה. אני מאמינה שכל מה שאנחנו עכשיו חווים, אפילו מה שאנחנו חווים בתור ההפך הגמור מזה, מיועד לנו, לעזור לנו להגיע להתפתחות הזאת וליצור את העולם הזה, העולם האוהב הזה. עכשיו, איך עושים את זה? אז הקודים של המאיה, האסטרולוגיה של הסמלים והטונים, אני רואה אותם כמו מפת דרכים, לאיך כל אחד ואחת מאיתנו יכול לעזור בזה. למעשה, מה שאנחנו לומדים כדי לעשות את זה, הוא איך להיות בשלוות נפש עם מי שאנחנו עכשיו. עם כל הצדדים שלנו, עם האור והחושך, כביכול שבתוכנו, ולקבל את הכל כאור. ברגע שאנחנו מגיעים לזה, אנחנו גם נראה שלום מסביבנו. איך להיות בשלום עם כל החלקים שלנו, כל מה ששפטנו עד היום, בתור תכונות או התנהגויות טובות, ואז השתדלנו להבליט אותן, או רעות כביכול, ואז השתדלנו כל הזמן להסתיר אותן, השקענו בזה המון מאמץ. בעצם מה שאנחנו לומדים פה זה לקבל ולאהוב ולנוח עם זה. להיות שלום. אז מה שהבאתי היום, נעבוד עם אנרגיות עוצמתיות מאוד של שפת האור. זאת שפה מתקדמת שגם היא מגיעה אלינו מהמאיה, מהידע המקודש של המאיה. המקור שלה בשושלת הקורנדירוס, מרפאים, קורה זה ריפוי. אלה מרפאים מוורה קרוז בצפון מקסיקו, שמחניכה אישית, ממורה לתלמיד. יכולתי לשיר בינתיים, כן. טוב, הנה, את באוויר ושומעים. ופשוט בואי נחזור אחורה, התחלת לי כתב, בואי נחזור אחורה לשלב שבו הסברת לה איך החניכה עוברת בין שפת האור. אוקיי, אז שומעים? כן. היי, שוב, ערב טוב, אז אני אומרת, אנחנו עובדים עכשיו עם אנרגיות מאוד עוצמתיות של שפת האור, שמגיעה מהמאיה. היא מגיעה אלינו משושלת שנקראת קורנדירוס, שזה אומר מרפאים, מוורה קרוז, צפון מקסיקו.
הם מעבירים את הידע הזה מדור לדור, בדרך של חניכה אישית, דרך העילה של המורה לתלמיד. כמה שפחות היגיון, כמה שיותר תפיסה של האינטואיציה, או תפיסה של הלא ידוע בעצם, דרך העילה. זאת אומרת, שמה שאני מזמינה אותנו לעשות, זה לצלול פנימה למה שנעשה במדיטציה, בלי לנסות להבין את הצורות, או לזכור אותן, או להבין מה הצבעים אומרים, אלא רק להרגיש, זה הולך להיות יותר עוצמתי ומיטיב לחיים האישיים של כל אחד מאיתנו ולכדור הארץ, בעניין של שלום פנימי. אז מרית, אם לנו פה על המסך את הגריד, גריד זה מערך אנרגטי של 49 צורות צבעוניות, שזורמות בשבעה טורים, במין גל כזה, ואני אעבור עליהם במדיטציה ועל הקודים של המשמעות של כל צורה צבעונית בשבילנו. מה שאני מזמינה אתכם לעשות זה להיכנע לגל האנרגטי שעולה ויורד שם בין הצורות וזורם לאורכן, להסכים שיעבור דרכנו, כדי בעצם להוציא את כל מה שעדיין לא באור בתוכנו אל האור, מהתת מודע למודע, ולרפא אותו. בכיוון של יצירת יותר שלום פנימי ושלוות נפש בתוכנו, כדי לראות את זה אחר כך גם מתממש בחוץ, בעולם החיצון כביכול. אז אנחנו נתחיל בהכנה אנרגטית שאני אעשה, ואחר כך אני אזמין את הצורות והצבעים לעבוד איתנו. זה היה רק הסבר ככה שנבין מה אנחנו עושים. מתחילים. אז בואו נתיישב ישיבה נוחה, בלי לחסום את האנרגיה, זאת אומרת ידיים ורגליים פתוחות. אפשר לשבת בישיבה מזרחית, רק לא ידיים ורגליים מוצלבות. נעצום עיניים, ונתחיל לקחת נשימות עמוקות. אפשר ממש לדמיין ששואפים שאיפה מהכוכבים ונושפים דרך הלב אל בטן האדמה. שאיפה מהכוכבים דרך הלב, נשיפה אל בטן האדמה. מהכוכבים לאדמה. נגיד לעצמנו בלב שאנחנו צינור טהור ונקי לאור אלוהי כאן ועכשיו. נראה את הצינור הזה. נראה גליל של אור שעובר מלמעלה, מהאור העליון. נרגיש את ההתחברות הזאת אל האור העליון. והגליל עובר ויורד עד למטה, אל הקרקע. נרגיש את החיבור הזה. משם עד למרכז כדור הארץ. נזמין עכשיו עוד צורה צבעונית, נדמיין בלב שלנו כדור, ספירה, שמאיר באור בצבע פנינה. הכדור עכשיו הולך וגדל, וגדל ומתרחב, עד שהוא הופך לספירה כדורית שמקיפה את כל הגוף, וזורחת בצבע פנינה. זהו הצבע של טובת הכלל הנעלה, בשפת האור. נראה עכשיו את כולנו, הרבה הרבה ספרות פנינה, מהירות, מחוברות ברשת אנרגטית, מוזהבת, פועמת. תרגישו את זה.
מזמינה את ההדרכה שלי, את ההדרכה של כל המשתתפים במדיטציה הזאת, עכשיו ובעתיד. אני מזמינה את ישויות המאיה, 2013, את כל 20 הסמלים ו-13 הטונים של לוח הצולקין. אני מזמינה לכאן את שושלת הקורנדרוס. את המורים שלי, מורות, ואת המורות והמורים של המורים שלי, את הצורות ואת הצבעים של שפת האור. אני מקדישה את האנרגיה של המפגש הזה, של המדיטציה הזאת, לתודעה האלוהית, שהיא תמצית הווייתנו. ואני מצהירה בזאת שכל שנאמר, כל שנחווה, מבקש להעצים, להרחיב ולהשריש בקרקע המציאות הפיזית של חיינו את השלום הפנימי, את שלוות הנפש, את שמחת החיים, ואת האהבה העצמית של כל אחד ואחת מהמשתתפים, של כל מי שבא איתנו בקשר או במגע, של כל הברואים על פני כדור הארץ כולם, ושל כדור הארץ עצמו. אני מבקשת שהצורות והצבעים יעזרו לנו לפתוח את הזיכרון התאי ולהיזכר בתפקיד האישי של כל אחד ואחת מאיתנו במפעל הזה של יצירת שלום על פני הארץ. כמה נשימות. עכשיו אני מזמינה אתכם רק לצלול דרך הקול שלי אל הצורות והצבעים, ובלי לנסות לזכור או להבין מה כל צורה עושה, פשוט להתמסר, להרגיש מה קורה בגוף, מה קורה בתודעה. יכול להיות, לפעמים זה קורה, שיעלו גם תהליכים לא נוחים או לא נעימים בגוף. ככל שנאפשר לזה להיות ונודה על מה שאנחנו חווים, נאפשר יותר ריפוי והתקדמות לעבר שלום פנימי ועולמי. ההמלצה שלי בכל מצב לנשום עמוק. אתם יכולים גם להחזיר את המודעות לרגליים ולבסיס של הגוף ולהתקרקע בחזרה. ניקח כמה נשימות ונתחיל. השלום הפנימי בכדור הארץ גדל ב-33% ויותר ב-15 ליוני 2015 ולפניו, בקלות, במהירות, בעדינות ולטובתה הנעלה של האנושות. טור ראשון, סט קרן אור מספר 4, הרמוניה דרך קונפליקט, הלהבה הלבנה. צורה 28, צבע סגול אדום. הדרך נפתחת בכך שאני מתחילה להיות אמיתית עם עצמי. זה מראה לי איפה אני משקרת לעצמי ולאחרים. צורה 26,
צבע אלמוג. כעת אני יכולה לראות איפה האמנתי לאמונות שליליות ויצרתי לעצמי תוכנית או תוכניות שהן לא באור הכי גבוה עבורי. איפה התמכרתי או חיבלתי בטוב שלי. ולנשום. צורה 65. צבע גולדן רוד חיוור. אני מגלה עכשיו שהאנרגיה הזו נותנת לי את היכולת לשבור את ההרגלים הישנים ולתכנת דרך חדשה רבת עצמה. צורה 66. צבע ירוק צהוב. הליבה שלי מתנקה. כל הקשרים האנרגטיים מהחיים האלה ומחיים קודמים שמחזיקים אותי בדפוס הישן הזה נחתכים. מוחזק מרחב גם עבור בני משפחתי לעבור את אותו התהליך הזה. צורה 68. צבע פנינה. ניסים לטובתי הגבוהה ביותר נוצרים בעת שאני צועדת אל תוך האמת שלי. צורה 15. צבע אשן לבן. מבט חדש ניתן על חיי ואני מתעודדת ללכת על זה. משוחררת מפחד ומהשלכות של אחרים. צורה 46. צבע ירוק כהה. דרך חסד לא יאמן נוצר ריפוי עמוק בדרך להרמוניה פנימית אמיתית. טור 2. במה. מאסטר סרפיס ביי. עוזר לנו לפתח טוהר, משמעת, שמחה, תקווה ומצוינות. צורה 48, צבע לבן. כל אטום של גופי מתיישר עם הקשר לאלוהות. צורה 47, צבע אינדיגו. האור בתוך התאים שלי מכוון באופן הולם דרך התנהלות אינטנסיבית ויעילה. צורה 56. צבע זהב. מאפשרת לכוח האלוהים לעבור דרך המערכת שלי ובמעלה עמוד השדרה להתעוררות של הקונדליני. צורה 64. צבע סחלב כהה. האנרגיה הזאת ממומשת, התהליך התחיל ואני צועדת אל חוזה הנשמה שלי בעיניים פקוחות. צורה 72, צבע קורן סילק. ההתמסרות שלי לפוטנציאל הגבוה של ההתעוררות לשירות מתרחבת. סרוויס. צורה 72 נוספת, צבע שזיף. דרך כוח מדהים וטרנספורמטיבי נוצר איזון בין הערך העצמי שלי והמודעות האמיתית. צורה 44, צבע שוקולד. מתאפשר לי להגיע למאסטרי דרך קרקוע נרחב ובתמיכה גדולה. טור 3. ספירה כחולה. התקשורת שלי נפתחת ומתגברת. הכוח היצירתי שלי והיכולת שלי לכוון את חיי גדלים. אוקטגון כחול.
הקהידרון סגול. מתאפשר לי למזג עכשיו רוחניות ואידיאלים נעלים אל תוך המציאות הפיזית. תווית, גביע פנינה. אני קולטת בקלות ובעדינות את הבחירות אשר יובילו אל טובת הכלל הנעלה. ספירה ורודה, הפעולות שלי נהיות כלילות, אני פועלת מתוך מהות של ענווה וצניעות. מפתח, דוד הקהדרון לבן. הנטייה שלי לשיפוטיות מנוטרלת. אני תופסת שהבריאה מכבדת את כל דרכי החיבור השונות, והביטחון העצמי שלי עולה. ספירה צהובה. החשיבה שלי נהיית צלולה, זריזה ובהירה. אני עושה בחירות הגיוניות, באובייקטיביות, ולא מתוך הצמדות. גליל אינדיגו. אני זוכה בהבנה של האנרגיה הנעלה. טור 4. פירמידה מוזהבת. כוח היצירה שלי עובר לידי האלוהות. אני מקבלת עוד כוח לרפא באהבה, ללמד ולהאיר. אוקטקהידרון אדום, אני פועלת מתוך הבחנה. ספירלה כפולה ירוקה. הדנ"א שלי עובר בחינה מחדש ומיישר את הריפוי שלי עם התוכנית המקורית הגבוהה שבחרה נשמתי. ניקח נשימה עמוקה, הגענו למרכז הגריד, האמצע שלו, העיקר, ספירה לבנה מבריקה שקופה שקשורה לקרן 4, הרמוניה דרך קונפליקט. נוצרים ומתרחבים בתוהר, משמעת והרמוניה. גביע לבן, אני מתחברת למקור ומטמיעה את ההערה באופן קל ועדין. טורוס טורקיז, כל מה שטהור במערכת שלי נשאר איתי, כל מה שמזוהם ומפריע נושר. איקוסהידרון כתום, היצירה המשותפת שלי עם הבריאה מתרחבת. היצירה המשותפת שלי עם אנשים אחרים מתרחבת. אני מסוגלת ליותר ספונטניות ואילתור. אני יכולה עכשיו לעשות סינתזה ולתאם בין החלקים השונים שלי וביני לבין עוד אנשים. טור 5. קונוס מגביר בצבע צהוב. האינטואיציה שלי מקבלת הגברה, בהירות וכיוון ברור. גליל כתום. מתוך היצירה המשותפת שלי עם הבריאה, אני כעת מתחברת וקולטת רעיונות מתאימים. מפתח, דוד הקהידרון לבן שוב. השיפוטיות שלי מבוטלת. אני מקבלת יותר את כל הדרכים הקיימות, והביטחון העצמי שלי עולה. מוביוס כחול. התקשורת שלי מקבלת פריצת דרך לעבר ערוצים חדשים. תווית, עוד גביע פנינה. אני קולטת בקלות ובעדינות מה לבחור
כדי לשרת את טובת הכלל הנעלה. דודה קהידרון סגול, חסמים שהיו לי נרפאים, אני מקבלת פרספקטיבה ואפשרויות בחירה נוספות. יש לי עכשיו את הכוח והאומץ לדמיין ולהביע את זה במילים. גביע ירוק, אני קולטת במהירות אנרגיות עדינות של ריפוי ומתאזנת. טור 6, במה, מאסטר סראפיס ביי, שעוזר לפתח טוהר, משמעת, שמחה, תקווה ומצוינות. צורה 48 לבן, 47 אינדיגו, 56 זהב, 64 סחלב כהה, 72 קורן סילק, 72 שזיף, 44 שוקולד. טור שביעי ואחרון, סט, קרן אור מספר 4, הרמוניה דרך קונפליקט. הלהבה הלבנה, צורה 28 סגול אדום, 26 באלמוג, 65 גולדן רוד חיוור, 66 ירוק צהוב, צורה 68 בפנינה, 15 עשן לבן ו-46 ירוק כהה. רק ננשום את הגריד הזה, אני מתאינה אותו עכשיו עם האצבע, הגל עובר דרך הצורות. רק נתחבר לתדר הזה. שלום פנימי בכדור הארץ. גריד נוסף זהה. נכתב על המזרח התיכון. ננשום עכשיו את זה שלוש נשימות. שלום פנימי במזרח התיכון. גריד נוסף זהה, כתבתי על ישראל, פלסטין. ניקח שלוש נשימות של שלום פנימי בישראל, בכל המרחב של ישראל ופלסטין. נכפיל עכשיו את הגריד הזה בדמיון שלנו וניצור גריד נוסף עבור סביבת המגורים שלנו ונאמר בלב את שם הרחוב והיישוב שבהם כל אחד ואחת מאיתנו גרים. ניקח על זה שלוש נשימות. שלום פנימי ברחוב שלי. באזור שלי. אנחנו יוצרים עכשיו גריד נוסף זהה עבור המשפחה שלנו, המשפחות שלנו, ונאמר בלב את שמות המשפחה של המשפחות שלנו. שלום פנימי במשפחות שלי. Thank you.
אנחנו מכינים עכשיו גריד אחרון, זהה, עבור עצמנו, כל אחד עבור עצמו. שלום פנימי, בכל הגופים שלי, נאמר את שמנו בלב וננשום. אני מודה לאור האלוהי העליון, לישויות המאיה, לשושלת הקורנדרוס, למורים שלי, למורים של המורים שלי, להדרכה של כל אחד ואחת מהמשתתפים. נבקש בלב, אני מבקשת שהאנרגיה תמשיך לעבוד איתי גם לאחר שאפקח את העיניים. נגיד לעצמנו בלב, אני מסכימה, אני מסכים, לפגוש את ההתנסויות שהאנרגיה מביאה אליי וללמוד מהן איך להיות שלום. ולנשום. אני רוצה לסיים את המדיטציה הזאת ולשיר לכם שיר. אני מקווה שאתם שומעים אותי ואני מכוונת את זה ללבבות שלכם. זה שיר ברזילאי שתרגמתי מפורטוגזית לעברית של נלסון קוואקיניו. ואני מבקשת מהאנרגיה להמשיך ולעשות את העבודה דרך הקול שלי בזמן שאנחנו מתמסרים לצלילים. ושוב תזרח השמש בעולם, האור יגיע אל הלבבות, הרע עוד יישרף בלהבה, ושוב תהיה נצחית האהבה. זה יום הדין הקרוב, הסיפור של הרע והטוב. תנו לי עיניים לראות איך הרוע נשרף בלהבות, וסוף הג'יברילה מייז ומבש עלוש עד ששגר אז קורסוי דומה, será queimada a semente, o amor será eterno novamente, é o juízo final, a história do bem e do mal. Quero ter olhos pra ver a maldade desaparecer, o sol há de brilhar mais uma vez, a luz há de chegar aos corações do mal. Será queimada a semente, o amor será eterno novamente, o amor será eterno novamente, o amor, oh, o amor será eterno novamente.
וואו. זה היה מקסים. בוקר טוב. תודה רבה, נועה. תודה. אני מקווה שזה היה ככה דרך הטכנולוגיה שהורידה את האיכות של הסאונד, אבל אני חושב שגם דרך זה זה היה מהמם. וכן, נשמח גם לשמוע את התגובות שלכם, יש בתחתית הדף. אני ככה, אני אתן לך, אם יש לך עוד כמה מילות סיכום, אז תהיי מוזמנת מיד. אני רק אגיד שמחר ב-10 בבוקר אנחנו נפגשים למדיטציה נוספת עם נילי דורה אלה, מדיטציית צחוק לחיבור לאהבה, העלאת התדר של השמחה ולקירוב בין הלבבות. זה יהיה מחר בבוקר ביום שישי ב-10, ובמוצאי שבת בשעה 9 תהיה מדיטציה של הרב דוקטור נתן אופיר. אין לי אותה כרגע מולי, אני לא זוכר בדיוק, אבל זה גם מדיטציה מאוד מעניינת. נועה, מילות סיכום או? כן, אני רוצה להגיד תודה לכם, למארגנים, לך עמרי ולניצה וליעל, כל מי שמשתתף בזה בכל אחד מהימים, במנחים ובמשתתפים. זה מגניב אותי ומרגש אותי. ולהזמין את האנשים, להגיד תודה למי שכבר ביקש את המתנה החינמית שלו, ולהזמין אתכם לבקש את הגם, זה הקלף שלכם לפי המאיה, המהות שלכם לפי תאריך הלידה. ולאחל לכולנו שנה טובה, סוף שבוע נעים, שלום פנימי. ואת המוזיקה שהם שמעו? אפשר לשמוע באתר שלי, noah.pled.com. כן, זה גם מופיע לנו גם בדף. כן, זה נמצא בדף, יש את כל השירים, שמעתי שכמה אנשים כבר התחברו דרככם, אז תודה. מעולה. תודה לכם, וכל הכבוד שכל מי שנשאר איתנו למרות התקלה שהייתה לנו בהתחלה. כיף לראות את הנחישות ואת הדבקות שיש לאנשים. יש פה משהו יוצא דופן באנרגיה שנוצרה כאן. אז תודה גם לכם. תודה נועה. תודה. להתראות. תודה, שנה טובה. שנה טובה.